שרשומים אחרון בעל האדם ואין אלו מידת בני המחסים שבעליו ותן גשם דורים אמרם יצחק ויעקב שבעשה ודמיד ישלום עליונים ישרם יחק אלי קדושה ותורות הוא יברך קומן הברכה השנתי שפצת המים וסקולי חוטימים שפע ויש הבריאות ושמחה הנחת ושלווה עוד ינעון בסבע ברכה ושמחה ישועה והצלחה וכן ירצה ונאמר אמן. שיעור תקד לשונו הקדושה, מעלת הבקיאות בתורה. לפעמים אפילו את אלו שיושבים ועוסקים בתורה הקדושה מצליח יצר הרע לבלבל ולהסתיר מהם את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהם באמת. זה פלא פלאים. נגיד, יהודי שלעת אתה אומנה לחיים חופשי. אז באמת הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו מכל התקלה לישראל לכן ויחזר אותם תשווה שלמה, אבל זה תינוקות שנשבע. אבל כנראה שיש עוד סוג של תינוק שנשבע, שהוא תמיד חכם, מפרק והמבורג, ראשי וגדול, מזכה את הרבים לכאורה, מעמיד תמיד הרבה, והוא תינוק גדול שנשבע. היי, איך אני אומר ככה? הוא למד שעס עשרות פעמים, והוא בקיא עצום, אבל מעולם לא זכה ללמוד דף אחד ישמע באמת. מעולם לא זכה לכוון לאמיתה של תורה, לרומם קרן השכינה למעלה ולמטה באמת. כי התורה תמיד מעולה בנגיעות, בפניות, באינטרסים ועוד. שימו לב. כמו למשל, תראה, אני לא מוסיף, אני רק קורא בפנים, וכדאי לכם לעקוב איתי יחד. כמו דברי נבואה מדבר כאן. כמו למשל, בחורים שזכו שהקדוש ברוך הוא שם חלקם בישבי בית המדרש. למה צריך ללכת לחוק? תלמוד יושר דברי אמת. כל הספר הזה מדבר לגדולי ישראל, הוא לא מדבר לאנשים קטליקנים. זה דור של הגר"א, של רבי חיים מוולוז'ין. אני מדבר לגדולי עולם ברמות אלו, לא מדבר לקטליקניה, ותראו מה קודש פרק ו' ז' ח' ט' י' י' א' י' ב' קונטרס ראשון. טוב, כמו משהו בחורים שזכו שהקדוש ברוך הוא שם את חלקם בשבע בית המדרש, בשבע קדושה. אך במקום לנצל את הזמן, הפסיק להספיק ללמוד עוד ועוד דפי גמרא, פירוש רש"י, תוספות, מספיקים יפים, תוך הכנעה וענווה, ביצר הרע, מפתח עבורם שיטה חדשה, ללמוד בעיון, במרכאות, הקשות לתרץ קושי תירוצים בלי סוף, ולא כל ידע מוקדם בש"ס. כך הם מבלים את כל ימיהם בקושיות ותירוצים ופלפולים של סרק. במשך שנה שלמה מספיקים ללמוד כמה דפי גמרא אחדים, מן המעט הזה הם כבר מתנפחים, מתמלאים בהרגשת גאווה עד השמיים. המשבר הקשה שלהם קורה, מה שאנחנו פוגשים אותם אחרי החתונה. אחרי שמתחתנים, אנחנו פוגשים אותם שם, בצומת הזאת, חצי שנה אחרי החתונה, כאילו חצי שנה הפרסתי על המידה, הייתי רחמן גדול. לא אמרתי בשבוע של שבע ברכות, ולא אמרתי בזה, אבל עכשיו אנחנו פוגשים אותם, לא שברי כלים, שברי חרסים, ונשותיהם מפורקות. זה מה שרואים. וחושבים מדעתם ש... כל מי שלא לומד בשיטה הזאת ולא כמוהם, לא יודע כלל ללמוד. האמת, מאז ומעולם זו לא הייתה השיטה. מאז ומעולם בארצות אשכנז ובארצות ספרד הייתה שיטה אחת. כמו שעד היום בלימוד קבלה אין שתי שיטות. מה ההבדל בין נגלה לקבלה? בקבלה כולם לומדים אותו דבר. לכו לישיבת מקובלים בתל, לכו לנהר שלום ולכו לשער השמיים. שער השמיים זה אשכנזים. לכו לבית איזה ספרדים, נער שלום איזה ספרדים, לכו כולם, בקבלה עומדים אותה שיטה, אותה שיטה, אותו ניגון, אותו שפה, אותה דרך, כולם אותו דרך, אין לנו, אלא דברי הארי, מי שלמד יודע, מי שלא למד לא יכול לדעת, זה לא לומדים בחלומות, זה לומדים מעמל והגיעה, מקים דם על זה, אבל מי שלמד יודע, אין שתי שיטות, בנגלה יש ים של שיטות וים של חילוקים, ושיטות כמעט כמו מספר האנשים הלומדים, בקבלה יש שיטה אחת, כולם הולכים אותו תלם, כולם, לא משנה אשכנזים, ספרדים, ליטאים, חסידים, כולם הולכים על אותו תלם, על אותו תלם. בנגלה זה קצת אחרת, מאז ומעולם היה ההנהגה אצל עם ישראל לדורותיו ללמוד בבקיאות, להספיק כל חלקי התורה פעם, פעמיים ושלוש וארבע, אחר כך מתוך כמות הבקיאות להיכנס לעיון. האמת זה גם שונה, וזה גם שונה בתכלית, כי יש מבנה בנפש. מי שלמד קצת תורת הנפש,
אני אדבר מעולם של עץ חיים, אבל זה יכול להתחיל להקיש את זה לעולם של הפסיכולוגיה, מעולם הגדול. אבל זה היינוח, בשפה שלי קורא לזה תחנות בנפש. יש מעברים שגיל 2, גיל 4, 5 או 6, 9, 11, 13, 15, 18, 20, 30, 40, כל עשור אחר כך יש לנו תחנה, יש ב-25 משהו, 32, 33, ב-40, 50, בעלה, 55 יש משהו, 60, 70, 80, עד 120, כל עשור משתנה כמה חלקים בנפש, משתדרגים כמה, באותו אדם, זה חלק מהבשלות של המערך, לא סתם אתה נאמר בין 100, כאילו זה עבר בטל מן העולם, הרבה מערכות משתדרגות, למשל אפילו תצחקו, אחרי גיל 100, למשל מערכות השיניים מתחדשות, מתחילים לסמך שיניים מחדש, באמת. הרבה דברים משתנים, כאילו זה ככה. כאילו כמו גיל 3, כאילו, כמו התאפס המחשב. כאילו גיל 2, משהו כזה, והרבה דברים משתנים באמת אבל. גם בנפש ככה זה. למשל, זרימת אדם, זה למדתי מה הבאת לזה. למשל, זרימת אדם של אדם בן 29, זה לא זרימת אדם של אדם בן 30. גיל 30 כבר זרימת אדם מתחיל להיות מתון יותר, מיושב יותר. גיל 32, אפילו 3, מתחיל להיות תפנית די חדה בחשיבה. חשיבה קצת יותר כבדה, יותר אחריות, יותר כובד ראש. לא סתם גיל 30, למה שנקרא גיל העמידה. יש ימי העלייה, גיל העמידה, אז 30-50, למה? כי הם מתחילים לתוך הברקס, רגע, מה אני אעשה? בואנה, יש לי אישה, 7, 9, 8, 10, 12 ילדים. איפה אני רץ? מתחיל להתיישב, תופס את הקו שלו. ככה זה חלק מהחיים. אתה רואה אדם מדבר איתך, אתה מ-30? כן. אתה מ-33? כן, בדיוק, אתמול היה מולד. אתה נבין או לא נבין? פשוט חכם עדיף ונבין. אתה רואה את הגישה שלו, את השיטה, את החשיבה, אתה בשנייה אחת קולט גם את הגיל שלו. מי שמבין יודע מה אמרתי עכשיו. עכשיו, היה מאז מעולם השיטה, כצעירים להקיף. תראו בדמור מקמרנה, שאיפה פשוטה שכל בן תורה צריכה להיות, גיל 32, לסיים פעם ראשונה כל התורה. יש 26 חלקים שאדם יתבע עליהם בדין שמר, לפחות פעם ראשונה לגמרי נסיים אותם. באפשר, זה לא כל כך קשה, זה לא כל כך נורא. רק קצת שקידה. אבל מי שיוצא, אין מנוס. עכשיו, מה קורה אחרי 3-4 פעמים שאדם חוזר חקי התורה? אני זוכר פעם ראשונה שקראתי משניות, אין נראה לי ספר, אמרתי, מה זה דבר? אתם כיתה א', כיתה ב'. אחר כך אתה מסיים שס פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם עשירית. אני זוכר שסיימנו פעם עשירית, הייתי לך בדרך, סופרת את הצעדים שלי במשניות, בכלל לא בדקות. הייתי עומד את הדרך מהבית ללא כולל, בכמה פרקי משנה, ב-8 או ב-10 או ב-11 או ב-13 פרקים. בשלי יש לב שזה נהיה ככה לבד, אוטומט. איפה המשבר קרה? כל המשרה יעבוד שיטה של בקיאות. אחרי 3-4 פעמים, אז ראה, הספרה, הכינה, גם חקרה. 4 פעמים, עכשיו בואו נתחיל להתיישב. שמע, אז בומבה, כל קושיה זה קושיה. יש דימוי מילטה למילטה. בחלב הארץ כתב יד עדיין. חלקים מתקדמים, אולי תדבב, דיולד הידיוזיין, נתחית. שם כתבנו בערכות, פסיעת השמע, מהפוסקים, מקורות מנימנים, מזרת השם. לא כל דימוי מילטה למילטה נחשב דימוי מילטה למילטה. לא כל אחד, הדימוי מילטה למילטה שלו נחשב בכלל דימוי מילטה למילטה. לא כל שיקיש לנו מגמרה חולים למנחות, אנחנו נקשיב לו. מי עומד אחרי הקש הזה? צריך להיות באוריין, בבעל תורה, בבעל הבנה, בבעל משקל. אחד שבקיע עצום משהו זה מעלה, אבל אם אין לו ידע בקבלה וחסידות, אז חסר לו נשמה בגוף. אז לא בכל דבר אני יכול להקשיב לו בכלל. כי הוא מכיר כמה פרמטרים, והוא לא מכיר פרמטרים אחרים. יש דבר, אתה בא לרופא משפחה, מספיק, יש ממך לא צריך מומחה, ניתן לך הפנייה למומחה בתחום הזה. למה רופא משפחה לא יכולה למכור מומחה? לא, רופא משפחה זה התמחות וכללות, אבל יש מתמחה לאיבר מסוים בגוף. זה מומחה לאפוזנגרון, מומחה לדבר הזה, מומחה לדבר הזה. למה? ככה זה שם בנת העולם, אותו דבר מה? עכשיו, איפה נכנס לשיבוש הזה, מחילה של כל הפלפולים העניינים? התחיל תקופת ההשכלה. התחיל בעוונותינו בארצות אשכנז, התחיל לגלוש לארצות ספרד. ואז היה נגע קשה מאוד. התחילו לפזול המון בחורים מהישיבות לאוניברסיטאות. התחילו להוציא לעז על חמודותיה של תורה, שתורה זה רק ככה בקיאות, אין בעומק, אין בעיון, אין בכלום. אז עזבו את התורה.
אמרו, לא, אנחנו נשאר יהודים, דתיים, אבל ככה, אבל ככה, אבל ככה, אתם נקום מקווים אדומים, ירוקים, צהובים, פתאום התחילו לזלוג, פתאום באים בתפילות, פתאום התחילו מתערבים בנות, פתאום גילו העריות, פתאום בגדים מצמודים, פתאום בגדים קצרים, פתאום ככה, אוי, אוי, זה משבר. פתאום התחיל הנגע גם בבנות, פתאום, אוי, זה משברים קשים עברו. ואז התכנסו כל גדולי ישראל. אני חושב שתקופת החתם סופר, הוא היה רשקי בהג, היה מופלג, זכות להגן עלינו. ואז אמרו, אם ככה, אנחנו חייבים לשנות שיטה. ושינו במקחת שיטה בכל הישיבות של עומק, עיון ופלפול. הם מנפחים אותם, דורים ככה, ככה הם שומרו על הרבה בחורים שלא יצאו מהדרך. אז לספרדים זה לא הגיע. למשל במרוקו, בתוניס, בבבל, בחלב, ועוד הרבה ארצות זה מגיע, נשארו בשיטה שלהם. עד שהשלב שגם שם הגיע. למשל בתוניס, היה להם עיון משלהם. עיון בפשט. וזה עיון יותר נכון. הרבה יותר נכון, וגם שם היה לו, סבא סיפר לי באיזה שיטה הם למדו במרוקו למשל. אליהם שיטה מיוחדת מאוד, מצד אחד הגיעו להישגים עצומים, גיל צעיר מאוד, הם היו מקיפים סוגיות סוגיות, מצד שני, בקיאות עשו מאמה. להגיע לגיל 12, 15, 17, עם כל כך הרבה חלקים על הלשון, זה לא נתפס בכלל. זה לא נתפס מה שהם ידעו על הלשון, לא על הלשון, על הלשון. אז היה להם גם שיעורים של עיון, אבל העיון שלהם היה מגיש אחרת לגמרי. שבאו לכאן לארץ, הכל השתבש. לכן המעטים שכן מחזיקים, הם מקבלים משקל. הרובד יגיע למה שהגיע, בגלל שהוא תפס את הבקיאות לפני העיון. ולכן כן נכון לעשות את זה. דרך אגב, אחד השיטות, אם לא השיטה בהי הידיעה, כמו האישה, בהי הידיעה, האישה נקנית. יש תוספות שם. אז אולי השיטה, לתפוס בחורים, ובכלל להתנסה מ-10 בדור שלנו, בפרט בדור מסובך כמו שלנו, מכל הטכנולוגיה והסכנות שבה, זה רק הספקים בתורה. הספקים, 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 הספקים. והתניה בשולחן ערוך הרב הביא, שבגיל 15 צריך כבר לסיים ש"ס פעם אחת. האמת זה לא קשה, פעם זה נראה לי מגדל אייפל. היום זה נראה מאוד פשוט, לא, זה בכלל לא, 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 לא משולל למציאות, מה הבעיה? אם ילד בגיל 9, צריך ללמוד גמרא, בגיל 8. אין סיבה שלא, יש לך שוטינשטיין, כל הגמרות מבואות, יש לך איזה 15 סוגים של גמרות מבואות בחוץ, יש היצע גדול, אז גם יבין 5% אבל 5% מכל הש"ס, פעם שנייה יבין 40%, פעם שלישית יבין 60%, פעם עשירית יבין 100%. ולבינתיים הוא מדבר שס, הוא יודע שס, הוא יודע שולחן ערוך, הוא יודע בבלי, הוא יודע ירושלמי. ישבתי עם ילד אחד, היה לו קשיים, קשיי למידה. אז אבא שלו שאל אותי מה לעשות, אמרתי לו כמה דברים, אחד אמרתי, תקרא איתו כל יום פרק משנה. הפרק גרה לשתי פרקים, לחמש פרקים. כל המחנכים שלו דיברו הכי שלילי, דיאגנוזה גרועה הייתה עליו, גרועה ביותר. ואבא אמר לי, מה אמרתי לו, אל תדאג. אם אחד באו ואשתו בוכים, אמרתי להם אל תדאגו, אנחנו ביחד נצחק ונשמח בשמחה של ילד הזה. ובסוף חסד השם השתבח שמולד. הילד הזה סיים כיתה א', סיים שס, אולי פעם ראשונה, זה הביא אז. אמרו מה, זה התחיל לשנן שמות שם מסכתות. הסתכלתי הפנים של הרבי שלו, אמרתי לו, אתה עכשיו בן 40, אתה יודע את השמות של המסכתות כסדר? הוא הייתה אמת לו, הייתי עושה בשקט. אותו תעשה וידוי על הדיאגנוזה שלפני 4 חודשים. הוריד ראש אמר חטאתי. אותו יסתכל, חתכת ילד, צלבת אותו. אותו יסתכל, על המזל שעמדתי מולך ולא ראיתי אותך מול העיניים. אתה יודע איזה מסוכן אם היה צולב את הילד הזה, היה מטביע עוד קין? זה הרס לא נתפס. כשאתה אומר לילד גנב, אתה יודע מה פשוט? תפסת בו עוד קין, אמרת, זהו. מחר הוא יעבור בתי סוהר ושיקומים והוא לא יצא מזה. ואתה השם, כי אתה צלבת אותו, אתה יודע מה זה? אותו איך אתה יכול לצלוב ילד? אז יש לו קושי, לא קרה כלום, יש סלע בדרך, אז הוא ידלק את הסלע, אז מה, אתה יודע כמה סלעים אנחנו עברנו בדרך? כמה פירקנו סלעים בשיניים, אז מה, או בשיניים או בידיים או ברגליים, פירקנו אותם, המשכנו עליו, מה? מה הבעיה? יש ילד שאין לו קשיים? יש אין לו קשיים שהוא ילד, יש לו קשיים שהוא מבוגר. לאמרו מי שלא ידע להיות ילד שהוא ילד, הוא יהיה ילד בן 40. יש חלקים שאפשר לדלג אותם.
אבל אם אתה מטביע חינוך נכון, ואתה מטביע גם חשק, שאדם מספיק, הוא מקבל שמחה, מקבל חשק, מקבל מצב רוח. זה איזה כיף להגיע לחתונה, שאדם סיים ש"ס משניות, סיים תנ"ך. תגידו לי כמה בחורי ישיבה היום סיימו תנ"ך מסודר. אני כעיקרון, כשיטה אצלי, הילדים שלי ישיחיו, מראש, אני יודע שאני אדם תורד, אני מזכיר אברך. מי שמכיתה א', יושב איתם קודם חצי שעה, שלומד איתם תנ"ך, שאם היו, שלא היה לי עוד סיבור, הייתי בעצמי יושב עם הילדים שלי. ילד צריך להגיע גיל 9-10, סיים תנ"ך, אני אחכה לחיידר שלו, רבי הזקן שלו עד שילמד אותו. שהוא ילמד בעצמו תנ"ך, הוא לא יודע תנ"ך בכלל. הבנים שלי, כולם סיימו גיל 10, 11, 9, סיימו תנ"ך, מה? מחר אני יכול להגיד, כש"ס משתנה, בטח שהוא ייכנס, הוא ידע ש"ס. מחר בבלי, הוא ידע בבלי, ירושלים, הוא ידע. סיים אפילו להגיע גיל 19, אדם סיים בבלי, סיים ירושלים, סיים שולחן ערוך, וידע מה הוא עושה מעצמו. הבנות היום מגיעות לחתונה, בנות שבית יעקב. כל כך, אני אומר לכם, תלמידות חכמות, בקיאות. הבנות שלנו נבחנו על יותר מ-300 סימנים שולחן ערוך, כמעט על הראשון לימדות. מחר היא שואלת בעלום על מחלוקת, אה, לך בטלן, עוד מחלוקת מחוקר, אמר, עצים זה זלת בו, היא לא מקבלת ממנו, אחר כך באים בעיה לרב, הרב ברכה לשלום בית, חמור אחד, ברכה לשלום בית, אפשר לעשות שלום בית עם חמור, מה? אי אפשר, מה אתה עושה? זה מה קחת עוד כל החתונה הזאת, איתו טובה ממך פי 7, פי 10, מה? היא יודעת, אתה לא יודע, מה? מה הייתך כל החילוקים, כל המחלוקת, אני לא יודע שמחלוקת. מה, אם בשביל לשמוע מהרב אסור הייתי הולך לרב? למה אני הולך לרב? אסור, אני גם בלי הרב אני יכול להגיד אסור. אני הולך לרב לשמוע, מותר, חתחילה, כן, אין בעיה. יש מקום אני אגיד לו אסור, יש מקום אני אגיד לו מותר. אבל אם מותר, למה אני אגיד לו אסור? רב כאן צריך כתפיים רחבות, דרך מוקם לכתפיים האלו. אבל מי שלא לומד, הוא לא יגיע לזה. מי שחיים הקיצורים, אף פעם לא ידע זה. יש... לפני הרבה שנים, אולי 17, אולי 18, אבא לקח אותנו, אותי ותח שלי, הרב חמיסף, הרוב עדי שיבחנו אותה לנידה, גם אז בדיוק סיימנו פעם שנייה נידה. אז זה היה מאוד יפה. אז אחרי זה שעה ככה שהוא ממש פירק איתנו, זה היה ממש יפה, הוא מאוד שמח. אז הוא אמר לנו, אז אני זוכר דנו אז גם היה, קטנה לא קלה לאותכם. כמה דברים מאוד יפים, והוא מאוד שמח כמה הדברים שחידדנו בפגישה הזאת, ואז הוא ממש שמח, אז אמר לנו, הוא אמר, למה הרבה פוסקים, בפרט מאחינו האשכנזים, לא יודעים להקל. אז גם תביא לו, זה כמו שפרט יגיד לך אסור, למה הוא לא יודע להקל? למה הם מחמירים הרבה? אז הוא אמר לנו ככה, אני מצטט לכם, הוא אמר, אני נותן בים דרך, בים עזים נתיבה, הלכה זה ים סוער. עלו עשרים, עלו מטרים, עלו מזקים, עלו מחייבים, עלו פוסלים, עלו מכשיר, עלו מחייבים, עלו מזקים. בא מרן לשולחן ערוך, עשה שביל בתוך הים. עשה שביל בתוך הים. מי שלומד בית יוסף, מקבל כוח את היתרה. מי שלא לומד בית יוסף, לומד מהקיצורים, להגיע לזה. אני מוסיף לכם היום, מי שמקיף כל חלקי התורה, יש לו כוח, מי שלא מקיף, הוא לא יגיע אף פעם להבנה אמיתית. בפרט בדור שלנו, אם אתה מביא בחור לשמחה ולתענוג, קנית הכל. מצד שני, אי אפשר להתעלם מהציר של הגיל גם במבנה הנפש, גיל 13, 15, 17, 18, עד כמעט 20, נגיד אפילו 20, שכן מתפתחים חלקים בחשיבה, במוח ובנפש. כן חייב, וחשוב מאוד בגיל הזה, כן חשוב לפתח את החשיבה. אני הייתי בן 14, והסתפקתי מאוד בדרך, כי כדרך, אם נכון כל היממה רק בקיאות, או לחלוק גם עיון וגם בקיאות, שאלתי את אבא שלי, אז הוא דגל, רוב היממה בקיאות, הוא קצת עיון, הוא אומר, אבל אל תסתפק בזה, בוא תשאל את הרב עובדיה. אמרתי איך אני אגיע לרב עובדיה, אז לא יודע שלי תגר על ידו, וביקשתי מה ברשות, הייתי... בשביל הקטנה נסעתי לדודה שלי שבת. שבת, באתי עם הרב עובדיה, ואז באיזה שלב בבוקר הזדהיתי, והוא מאוד מאוד כיבד אותי. שאלתי אותו, אז הוא אומר לי, מה אתה שואל? אמרתי לו, איך נכון לעשות? איך הרב עשה? אמרתי לו, איך נכון לעשות? אמרתי, שאל אבא שלך, מכיר יותר טוב מכולם.
אמרתי לו, בסדר, כבר באתי לכבודו, תעני לי אתה. אמרתי, מה אתה שואל? אמרתי לו, מה הרב עשה? מה אני עשיתי? כן, מה אתה עשית? חילה, כאילו, מה? אז זהו, אתה ניקח הפליק. ואמרתי, אני עשיתי כל סדר בוקר, יום טוב, אחר כך משתיים בצהריים, עד הבוקר למחרת, רק בקיות, לא ראיתי בעיניים אף אחד. אפילו ככה, אפילו ככה. כן, כן, תעשה ככה, ככה, ככה. טוב, אז ככה עשיתי באמת, זה היה נפלא מאוד, זה היה קרש הצלה גדול מאוד. זה קרש הצלה גדול מאוד. אני אומר לכם היום, שאני זוכר ללוות לא מעט בחורים, בכל מיני צמתים ומשברים קשים מאוד שעוברים, זה קרש הצלה גדול ביותר. כשנופלים למשבר הנורא שפגם הברית שלא יקום ולא יהיה, מאבדים טעם בחיים. מאבדים טעם ביהדות, מאבדים טעם בכלל בשמירת שבת, מאבדים כל חשק וכל מושכל ביהדות. אבונותיי, כל יום כמה בחורים בוחרים על הכתף, או ימין או שמאל. אני כל כך מרגיש אותם ויודע אותם יותר מכל אחד אחר. אבונות בישיבות לא מדברים על זה, נושאים הכי חשובים לא מדברים עליהם. אז מעסיקים אותם בזה פלפול. הפלפול הזה נחמד לארבע שתופסים ראש עם המגיד שיעור. אבל מאה אחרים זולגים לך. אמר לי ראש ישיבה אשכנזי גדול. אשכנזי חשוב מאוד, מאוד נחשב בישיבות. אמרו, משפטים קשים מאוד. אמרו, תראה לך אתה אומר ככה. אמרו לי, מה נעשה? דברים שלא צריך לומר. אני אומר לכם, לחסוך את זה, זה רק ככה. להקיף, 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 להקיף ולהקיף. מי שילמד הרבה תורה, הוא יגיע לעיון לבד. אחרי שנודים שלוש הרבה פעמים שעזבב לי, ירושלמי, שולחן ארוך, אחרי שלומדים זוהר, לא קוראים כמו המרוקאים, לומדים זוהר. ללמוד זוהר יש 7-8 מפרשי יסוד בזוהר. ושם צריך, וואו, לפרק דברים מגבעות. אחרי שתפרקו סוגיה בזוהר, חודש, חודשיים, תפרקו אותה אבל. ואז תלמדו את הסוגיה הזו בשאר הכוונות, אז תראו לאיפה תגיעו. זה לא פחות. זה לא פי 300, פי 400, מה שיש בנגלית, יש בפנימיות. ואחרי שאתה מקיף סדרות, אז הוא יגש, מדבר בעד עצמו, זאת ועוד. יש דברים שהגיל עושה את זה. אמרתי לך, גיל 16 זה לא גיל 30. גיל 30 זה לא גיל 35. גיל 35 זה לא בין 40 לבינה. יש דברים שמשתדרגים בהתאם למערך, לגוף, לנפש, למיקום, לאקלים, לאקלים של האדם, לסביבה, וגם לתוכן שלו. בלשון העולם, מה יש לו למכור? מה יש לו למכור? לכן גם בא התשובה שרוצה וחפש בתיקון נפשו. א', צריך לפני כל התיקונים, ונסיעה כברת צדיקים, ואומן, וברדיצ'ו, וכל מיני טיסות, וחבל על הטיסות. כסף של טיסות, שים בצדקה. במקום לטוס כל היום באוויר, או לפרנס את כל החברות, את כל הגנבים, אז תשב כאן, שב תלמד, תעשה סדר, תנ"ך, שש משניות, בבלי, ירושלמי, שולחן ערוך, חסידות, על הסדר, לא לטפס על הרים, וקודם כל להקיף, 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 5-7 שנים, למעלה את הכרס, ואז תתחיל לרדת חדרי בטן, ואז יראה ברכה גדולה מאוד. אין תיקון גדול יותר מלימוד תורה, אין הצל יותר מלימוד תורה והספקים רבים, הספקים, הספקים מסמכים את הלב, זה נקרא בתוך שלא לשמוע בא לשמוע. אתה יודע איזה כיף לבחור בגיל 17, סיים אורחש מתנך, סיים שעש משניות, סיים בבלי, מסיים תכף ירושלמי. עכשיו שהתחיל משבר הקורונה, אז אני תפסתי קבוצה של בחורים, שלנו, של קהילה שלנו, שכאן של אמיר לארץ, דרבנתי אותם ברוך השם. כאן רק תקופת הקורונה, אז זה לא ישיבות, כל אחד נגדו, אתם יודעים, זוכרים מה היה בעולם. זה הרס גדול. סיימנו כנראה כי בחורים שלנו אולי חצי שס. עכשיו כמעט כולם, או סיימו, מסיימים עכשיו בתקופה קרובה, כולם מסיימים שס. אז יופי, כולם צעירים. זה טענו גדול, מה זה? אז אחד כבר סיים מזמן, ממקום אחר, גם שלנו. אז בני הרב מה? אמרתי עכשיו אתה משקיע גם בבבלי, ושולחן ארוך. אז מה יעד? אמרתי לו עד X או Z, אתה צריך לסיים שולחן ארוך. מה אני עושה כלים? זה וזה וזה. הוא תוכן. הוא תוכן. זה לא אותו דבר. אני אומר לכם, עוד חצי שנה, בחור זה יתחתן, יש לו ביד שס, יש לו שולחן ארוך, יש לו 1, 2, 3, 4, 5. אי אפשר שמחר הוא לא יהיה פוסק. אי אפשר שמחר הוא לא יהיה תמיד חכם.
זה נקרא להוליד חמידו דאורייתא, לשון הזוהר. העומק יבוא לבד. אי אפשר לא ללמוד בעומק. העומק יבוא עם הגיל. ואם לא יבוא לו מהניגלה, יבוא לו מהקבלה העומק. ואם לא מהקבלה, יבוא לו מהחסידות. זה נחכה לו בדרך. העומק חייב להיות. היהלומים נמצאים רק במעבה אדמה. אין אפס, אין מה לעשות. וקודם כל צריך התמצאות, שטח התמצאות זה ככה. טוב, עכשיו נראה קורה. לכן בדורנו חוכמת התורה הולכת ומדלדלת, מתמעטת, תראו את הלשון שלו. כיוון שבחורים רבים מבלים זמנם בישיבה בהבל וריק, במקום לנצל את השנים היפות של הישיבה, ללמוד כל השס, משה פיינשטיין אומר לך, סיימתי השס 202 פעם. בוא נגיד נפטר בן 80 שנה, אני סתם מניח. בוא נגיד בגיל 10 הוא התחיל ללמוד שס. משה פיינשטיין, אחד מגדולי הפוסקים של הדור הקודם. אחד מגדולי הפוסקים, איזה כוח דתר היה, לא איזה עוצמה. מי שהיה בלי כבוד ידע מה אני מדבר, מי מתאר על עצמו, מה זה כוח של איגור סמוישה, זה איזה דברים מבינים את הנפש, איזה כוח בדברים של אבן עזר, כל כך אמור, אוקיי, כאילו זה ככה, איזה עוצמות היה לגאון הזה. רבו שפה איינשטיין, 202 פעם שס, תחלקו, בוא נגיד בגיל 10 הוא תחיל לגמרה, נגיד עד גיל 80, 70 שנה, אז לפחות 3 שסים בשנה, כמו כל 4 חודשים שס. אז כמה דפים צריך ביום? 50 דף אולי? מתי הוא היה כותב את התשובות בהלכה? מתי הוא יוצא לעם כל יום? היה גם ראשי וערב. שיעור בוקר, שיעור ערב היה לו, והיה לו גם שיעור בעלי בתים, והיה גם יוצא בקשרויות שם, ויוצא בכמה עניינים. מה, לא מכירים את העבודה של משה פיינשטיין בארצות הברית? עמוד שדרה של כל היהודים של ארצות הברית זה משה פיינשטיין. יהדות אשכנז המפוארת כולה נשענה בדור האחרון באמריקה על משה פיינשטיין. אחד מהעמודים החזקים ביותר ששעמד להם ישראל במאה השנה אלו. כלומר, כל 4 חודשים שס, זה הגיוני. זה יהדות שלו. אז בטח הוא יתפלפל, נכון? לא, מה קרה לכם? איפה אתה יכול? מי שטועם את זה, טועם את זה. אבל אי אפשר, פעם ראשונה אפשר להבין הכל. ככה זה, מה? קוראים לנצל, תראו, קלמה הוא ממש, תראו, אני לא מוסיף, תראו, אני קורא בפנים, אתם קוראים אותי ביחד, אתם מוזמנים לקרוא, זה ביצור ירום פרק למזיין, לכם בדורון חוכמת התורה הלך מדלדלת, קוראים לנצל את השנים היפות של הישיבה, לימוד השס כולים, פירוש רשי, תספות, עכשיו גם זה לא במכה אחת, אנחנו למדנו ולימדנו ככה, מנחילים, פעם ראשונה, תעשה רק גמרא רשי, פעם שנייה, גמרא רשי תספות, יש כאלו קשה להם, אז תעשה ראש, זה גם נוח. אם קשה להם, אפשר לעשות גם מהירי. מהירי, ווירות, זה משהו משהו. מתוק, סוכר, דבש. דבש, מהירי, זה משהו מיוחד מאוד. אבל לא רוץ, כך הם פרש אחד, אתה רוץ עליו. שנה, אתה גומר, זה לא, זה לא כזה קשה, זה לא נועה, זה לא, לא מרגישים את זה. מה יש לי בחורס כל היום? למה שלא אספיק בסדר של 3 שעות, 2-3 דפי גמרא? זה לא נועה, זה לא, לא מרגישים, יש לי שוקע בלימוד, לא מרגיש מספיקים. אתה פתאום, אספיק את 5 דפים, לא מרגישים את זה, מה? לא ספרים דפים, לבד ממלכתי, מה? אם הוא לא מדבר שיחה בטלה באמצע, והוא לומד ברצף כמה שעות, לא אומר אותו, הוא אוכל לזה מה שצריך לאכול, יש לי שצריך לשנה, זהו, מה יש לעשות? אצלנו ששואלים אותנו, כבחורים, שואלים על שידוכים. יעקב, תחכה לי, אני צריך משהו. שהיו מכין למותק. שהיו רוצים לשאול על בחורים. שידוך. תגיד לי, מה אתה אומר על פלוני? אתה אומר, נפקא מינה. שידוך, טוב. זה כובד ראש, שידוך זה פעם בחיים. מה יש לך להגיד עליו? השבח הכי גדול שיכלו להגיד בישיבה על בחור, הם אומרים, אוכל שתשן. אם אני אגיד ככה, יעלבו. לפני כמה חודשים שאלו אותי, מי שאמרתי ככה, נעלבו. אני התפליתי, אמרתי מה? אמרתי אצלם זה השבח הכי גדול. אמרו לי, מה זה? מי זה שבח לי? כל היום ללעוס? לא, הוא אוכל שצריך לאכול, ישן צריך לישון, כל יותר הזמן לומד. מה נעשה? השתנה הדור הזה, קידום את אחרת היום. אבל ככה דיברו, אני אומר לכם, ככה דיברו. באמת זה היה ככה. באמת זה היה ככה, יהיה בחור חמד כאלו מתוקים, הייתי יושב ב5:30 הבוקר, נכנס לבית מדרש, עד 11:30 בלילה, לא מרים את העיניים שלהם, החביבים, דף לדף, מסכת למסכת, מסדר לסדר, מפרק לפרק, איזה יופי, ולא יודעים רק דבר אחד, אין דפק הראש, חייב לרענן נושאים, בעל שם טוב אומר, תרצבות הריבש, עוד הרבה נושאים,
מי שנכנס להלכה, או פה, חביבי, זה משהו אחר. זה מערך בפני עצמו. אבל עד שלא נכנסים לשם, לפסיקה, יש הרבה הרבה הקדמות לפני כן. לכן אלף נכנסים למקרה אחת, יצא להורא, איפה 999 זזו? תבינו לבד. אז עושים פעם רשי, חג התוספות, עושים ראש, עושים הרשע, עושים כל דבר בזה. קיצור אתם, כנתנים אתם מסיני, להיות בקים בשס, ישר והפוך, לא לבזבז זמן, פלפול עם קושיות של אבן. מילן גודל כמו רבי שיירוביץ, בעל השלה הקדוש, שכל אורז להניס לה, כפי שניתן לראות בחיבור הנפלא של נוחות הברית. תוך ספרו כותב, זה בשבוע, שבוע, שלוש ואדר, המהדורה הראשונה שלהם, יפה, של תפשינו דלת. שבועות עמוד ח' עכשיו הוא כותב, ועניין החילוקים, עקירו מן העולם, ומיתן שלא בעולם, ואף אם הרב אומר שם, מגיד קרוב לפשוטו, אומר כן, רואי לנזיפה אחדה וכו' וכו', ואז אומר חטאתי, אביתי, פשעתי, אוי לי שיוצאתי רוב ימי בחילוקים של אבל פלפולים. זה שלה קדוש עשי וידוי. זה מוביל את הנפש, למה? איך אתה יכול לומר חילוקים של אבל? שלה קדוש, שלה התמיד של מרן מפראג. שלה... רבי שיירוביץ היה חברותא של רב שלמה אפרים, לונטיץ', בעל הכלי יקר, בעל עולות אפרים, ואז המהר"ל ציווה לרב שלמה אפרים להיות בפראג, להמשיך את הקהילה הקדושה היהודית בפראג, ולשלה לעלות לטבריה, והוא כיהן בטבריה ונפטר שם, גם קבור בטבריה, בחסר התנאים אצל אדוננו הרמב״ם שם, עם כל התנאים הקדושים, חמישה תלמידים היו לו, ורבם ורבי אסי, אמר דאר דישראל כהנס מיכה, לטבריה. ממש, אתם ראיתם, באותו קובייה הם קבורים. זה לא, לא, מה, מה, מה הפשוט של הדבר הזה? זה ממש ככה. השלה הקדוש שאתם, הנה, הוא כותב, זה לא ראיתי את זה. טוב, לא ראיתי, הייתי, מחילה שהייתי קלדת ואמרתי בעל פה ככה. טוב, השלה הקדוש שאתם יודע שמרן מפראג, כנראה בשנים המאוחרות יותר, שחייו הוא התבונן, כיצד רבו המהר"ל זכה להשיג מדרגות כל כך נשגבות, ולהגיע למעלות כל כך עצמות, נגיע למסקנה שזה הידי שהוא למד את כל חלקי התורה, פשט, רמז, דרש וסוד, שוב ושוב ושוב, אתם יודעים שמי שלמד פנימיות מבואר, שיש פרדס, ופרדס לפרדס, פרדס לפרדס לפרדס, 70 פנים. עכשיו יש פשט, דדרש, דרמז, דסוד. לכן, כי כל אחד יש בו את הארבעה. הבנתם? כל ארבעה כוללים מארבע, כפול 70 פנים. לכן, לפי זה מבואר בשער הליקוטים, אריזל, כן, אריזל, הליקוטים, סוף ושלח. שגם בעומד הזמן למעלה יש שינוי מהותי בין עומד הזמן כאן לשם. ושאדם מגיע, כל יום שזה מחי כאן יש יום כנגד למעלה. ושאדם מגיע ליום שכנגד למעלה, אפשר על פשט של סוגיה שפה ישב שעה, ששם יסבירו לו ב-70 פנים, דה פרדס, דה פרדס, דה פרדס, כמו זמן של 70 שנה שכאן. לכן זה מעל הזמן שם. כאילו פה הוא ישב נגיד בין 10 ל-12 על סוגיה, לשם שמיים, שהוא הגיע לזמן הזה למעלה, על ה-10-12 לשעתיים האלו, מה שיפתחו לו 70 פנים, פרדס, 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 וכל מיני תענוגים רוחניים בעניין הזה, אז זה כמו טווח של 70 שנה כאן. הבנתם? זה עצום. אז איך עושים את זה? אז איך לא עושים את זה? ואז הוא ראה את המהלך של המהר"ל, אי אפשר להתווכח על, על העוצמה המרטיטה של המהר"ל, זה לא לידן בריניש, ולא כאילו הזמנות בחילוקים של פלפולים של אבל, גם אגב שלום אפרים, הנה ראיתם כמו ש... לא, לא, לא ראיתי שכתב את זה, הבעל הכלי יקר, החברות שיש לה, ניקח בתוך ספריו, גדלה בקיאותו רחבה, בכל חלקי התורה, והיה רחוק ביותר עם פלפולים של ישרק, אחרון חביב פר דורנו, בעובדיה עליו השלום, גם... גם אני ראיתי, אצל הגאון רבי מרדכי אליהו, היה מבהיל, אני אומר לכם, היית מדבר איתו בכל סוגיה, מדבר איתך שהוא מונח עכשיו, היית מביא לו הרב לגבי הפתחי תשובה, כן, כן, מדבר איתך עכשיו בתוך הפתחי תשובה, מבחינה הרב, אתה הרב, אה, לא, כפי 30 שנה למדנו את זה, 30 שנה מדבר איתך כמו עכשיו בתוך הפתחי תשובה, הוא מונח בדקות שלו ככה, זה היה פלא פלאים, זה היה פלא פלאים, אני אומר לכם, פלא פלאים, זה מבהיל את הנפש, זה לא דברים מתפסים בכלל. פעם קראתי איך הרב מרדכי למד בית יוסף, בכל ירושלים בית יוסף, היה רק אחד מוכר ספרים, ספרים ישנים שהיה לו, ספרים חדשים היה לו בכלל, צריך להיות מיליארדר, והיה לו אחד בית יוסף, לא יודע שיר הדבורה כמו של היום, זה היה תור של פעם, גם שרוב עדי סיפר שילדים שלו קנו לו מתנה בית יוסף חדש ששיר הדבורה ונפגעו חשד האדם, למה הוא לא לומד בזה?
אמרתי לה, איזה יופי, כמה טרחנו, זה היה לא הרבה כסף אז. אמר להם, לא, אני אוהב את זה, אבל הראש שלי בנוי לפי העימוד הקודם. אז היה להם בקרח אחד, כמו ארבע קרחים ששירה דבורן בקרח אחד. כתב קטן, וכל בית אחד בתוך אחד. זה מה שהיה. אז הוא היה צריך תוך שבועיים להחזיר את הקרח, הוא היה משאיל. המוכר ספירים הזה ראה שרבי מרדכי אליהו הוא שחדן גדול, היה בחור צעיר. אמרו, טוב, אני אלווה לך, אבל בוא נזה שווה הון יקר, זה כמו תגיד, $1,000. אז הוא אמרו, תוך שבועיים, ותיזהר לפספס. אני יודע שיש לו רק שבועיים, בשבועיים תחן כל הקרח, בואו, ככה יום ולילה. אחר כך, הביא לו אחד, אמרו, תביא לו את אחד. טוב, אז החליף לו. ככה הם הביא לו, מחזיר, מליבי מחזיר. אני יודע שהזמן שלו קצוב עליו, אז הוא לא נשם. כל היממה, זה בקושי מתפלל, בקושי אוכל. גם החתונה שלו, תראו בספרים, מי זה פה, לדברים מביאים את הנפש. אבל ככה גדלו, הלוואי אנחנו יצאים עיתונים אחד משהו. עשבים ריקים כמו... טוב, זה... אז ככה, זה דרכו, דרכם הקדושה. קודם כל יודעות היטב נגלה, אחר כך גם פנימיות, ואז אם תוך זה אפשר להגיע לעומק, אז לא לבזבז זמן כמו שאתם רוצים לשלבל. כל מי שלומד בצורה הזו, כזאת ידע נאמנה שיבוא יום שהקדוש ברוך הוא אמר עליו, עבדי אתה, ישראל שבחרת בר. הרי בעל התוספות, לא העיזו להקשות על הגמרא, רש"י, לפעמים סיימו ללמוד כל הש"ס עשרות פעמים, עד שכל הסוגיות הש"ס סגרו אותה לשונה ממש. אחרת ממש איך להקשות, מה? רוב הקושיות היום, זה קושיות של חוסר ידיעה, של חוסר ידיעה בסיסית של מושגים בכלל. זה לא קושיות, זה לא... כיוון שהם ידעו שמי שחסרה לו בקיאות רחבה כל השש, כרוי, גם הפלפול בעיון שלו, לא כמעט חסר. זה מה שאמרתי מקודם, שלא כל, כל דימוי מלטה מלטה בכלל, אז הוא דימוי מלטה מלטה. היה חזוני שומר, שמי שלא הבין את המערשה, סימן שגולה הבין את התוספות. אם לא הבין את התוספות, אז פשיטה שתרה שהוא לא הבין. אם הרע שהוא לא הבין, גם שתרה שגמרה לא הבין. אני יודע שבשיבות לא מדריכים את הבוחרים מאוד בצורה אמיתית, במקורית. לכן הרבה בוחרים נושרים, מאבדים טעם. אז 4-5 כישרונים שהחזיקו ראש עם ראש ישיבה בשיעור, הם מצוינים, וכל השאר. הם טרודים בהתחלה בפיצה, אחר כך בלאפה, אחר כך דוקטור לאפה, אחר כך צריך לממן את הלאפה. זה גם קצת עבודות מהצד. אחרי שעבודות מהצד, היא קרצה לו והוא קרץ לה, ויאללה, והיא דחסית גמור. וההורים בטוחים, משנים בעמידה, ושהבן שלהם שקטן גדול, ומגיע סוף שבוע הביתה נראה ככה, ועל המזל שאין להם ראייה. על המזל, היו רואים את המצח של פעם אחת, היו מתפלצים. וחבל. חבל, איך עושים כל התקלות, נותנים להם טעם בלימוד תורה. אז גם אותו בחור שעובר קושי, או געגוע, או משבר, לא קרה כלום. ההספקים מסיחים דעתו, והוא מתמלא חיות, בשמחה, והתלהבות, וחשק, והוא תמיד יושב, והוא לא נופל. ככה זוכים לקנות אהבת השם, אהבת תורה, וירד שמיים. וזה עושה להם הרבה שמחה, וזה חשוב מאוד. נוסף לכך, כיוון שלומדו תורת אמת, היה חסר להם את הסגולה של התורה, מי שמצילה מייצר רע. הנה ראיתם, לא קראתי כלום לפני, אני לא מכין את השיעור הזה, אני קורא איתכם יחד. נפלו ברשתו, כאן שערה נוקבת מאוד, אני לא אעכב אתכם. ומי שיש לו בקיאות רחבה בתורה, קודם במעלתו למישהו עמקן ופלפלן. זה גמרא בחוץ המרדלת, שלחו מאיתם. יש שם סיני ברוקי הרים, רבה ורב יוסף. שניים גמרא ברכות, בחוץ המרדלת. גמרא מספר שרבה, היה נקרא רוקי הרים. עמקן, פלפלן גדול, היה מקשים, מטריץ. כל בית מדרש היה רועש שהרבה מוסף שיעור. לעומת זאת, רבי יוסף היה עמקן בפלן, אבל היה בקי עצום, היה משהו מופלא ביותר. הוא צריך למנות ראש ישיבה, לא יודע מה עדיף, פלפלן או כערים רבה או בקי סיני רבי יוסף. אז שבסוף יחרו שרבי יוסף עדיף, למה? צריכים כל העולם, צריכים למרד חיטיה. אם שלח על כל היום, יש לו קערה שלמה של חצילים במטבוחה, ויש לחם, לחמניה, מה עדיף? אם יאכל קערה של חצילים, הוא עלה ועלה בו. משם ישר בית חולים, הוא מכירה טוב הזה. אבל אם יאכל לחמניה טובה, גם מתאבל אותו בזה מטבוחה, חצילים זה נחמד, זה טוב. אבל אתה לא יכול להביא עיון בפלפול על מה שלא יודע. פעם באו שתי בעלי תשובה, שוב בישיבה. ארבע אבות, מה פתאום, אידיוט, שלוש אבות, ארבע אבות, שלוש אבות. אמר להם מישהו, רגע, תמשיך עוד שתי מילים, ארבע אבות נזיקין, זה לא אבות העולם, זה אבות נזיקין. עושים פלפולים משתות, תקרא.
תקרא, זרעה ויספרה, הנה גם חכה, ככה רבי עקיבא יצא בדרש. לקרוא, לקרוא, זה לא מזיק לקרוא. אין מה להתווכח בדברים האלו. אז נסיים, אלא שבפועל רבי יוסף סירב להתמנות את תפקיד הזה, כיוון שחוזים בכוכבים אמרו לו, אמרו לכדאי, חוזים בכוכבים, שאחד השלום הוא ייפטר, וזה, זה, ככה. אז מינות רבה, באמת רבה היה, וכן ראש ישיבה 22 שנה, כנגד כף בית אותיות התורה, והוא נפטר בגיל 40 מסכן, ואחר כך מינות רבי יוסף, ושנתיים וחצי ונפטרה. אנחנו לומדים שיש כאן משקל, משקל רציני מאוד. אז שאדם מגיע לשמיים אחרי החוטים מאבא אומר, ישאלו אותו, למד מסכתות של השס, ואתה מתב, מישהו שלמד רק 5 דפים בשנה, בגלל שכל קושיות וכו' וכו'. אז מה, תסיק אותו בושה כלימה, אבל אם מזכיר למה פנקי, למדתי בטח, מה הבא, בטח, 20-30 דף גמרא, זה נתענוג ללמוד ככה ביום. זה ממש נפלא מאוד, מה? שום משאל הבא לכאן, אתה מודה בידו, זה צריך לשאיף אותו, שכל בן תורה אמיתי, ללמוד כל השס, רמב״ם, 4 תורים, יש לך רמב״ם יומי, כל יום 3 פרקים, כל שנה אתה מסיים רמב״ם. הרוב הדיבר את הרב מלובביץ' על התקנה הזאת שעשה לחסידי חב"ד, ללמוד כל יום, או 3 פרקים, או פרק אחד, הרוב הדיבר ללמוד פרק אחד אחרי שחרית, הרבה פעמים פרקי שחרית, מיד יעשה פרק רמב״ם. זה כל שלוש שנים, אני מסיים רמב״ם. 3 פרקים כל שנה אתה מסיים רמב״ם. יש מסלול קיץ, מסלול חורף. מה הבעיה? זה ממש תענוג. כן, שאר ספרים קדושים, כך זוהר קדוש, 5 דפים ביום, תסיים פעם בשנה זוהר, אתה יודע איזה יופי זה, איזה שמחה זאתי, אחרי 4-5 פעמים תסיים בזוהר, תחיל אותו עם המפרשים שלו, תעשי מתוק מדבש, תעשי כל מיני מפרשים, זה תענוג גדול מה זה. אחר כך תיכנס כתבי ארי, יש לך בשר, אחר כך תשב עם קובל גדול, שב איתך, יכניס אותך פנימה, יתן לך מעבורות הקדמות, תסיים לך משהו. פתאום אדם ייכנס לתפילה, ייכנס לעבודת השם, משקל אחר לגמרי, החיים מקבלים גוון אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. עד ששגורים על לשונו, כצורתם תבניתם, לא שום תערובת שפלפולי סרק ושקר, ללא הרגשת ישות וגאווה חצי שלום, שם כך צריך ללמוד ספר התניא, כיוון שספר הזה הוא הנשק היחיד שהשם ברא בעולם שיש לו תקוע לעקור מהשור, כל הרגשת גאווה וגסות הרוח, הוא לא משאיר לאדם שום ברירה, אלא הופך אותו לאפס אפסים, אללה ביד כך. אבל התניא מביא את האדם לקיים דברי התנא, למד התורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. הכיוון שלו הוא שקודם כל צריך לדעת כל התורה כולה. שלב הבא הוא אל תחזיק טובה לעצמך. למה? כי לכך נוצרת. ילד בגן שגומר את הפרוסה שהביא מהבית, כי אם מקבל נקודה ועוד נקודה, למה? כי זה דרבן אותו שהוא יאכל. כי אם התזונה שלו תהיה לקויה, זה יכול להזיק לבריאות שלו. אבל אם אדם גדול מבין את החשיבות של הדבר הזה, אז יש דרבן אותו לאכול. כך גם לימוד התורה, אתה לומד תניא, מבין את החשיבות של לימוד התורה, שאלה מספיק, לימוד כמה שיותר, אבל לכך הוא נוצר, ואין לו על מה להחזיק טובה לעצמו, על כך שלמד הרבה תורה. היום היה ארוך, אני לא התכוונתי, אבל ראיתם זה הנושא. אני לא חילקתי את השיעורים, מי שחילק עשה אותה ארוך, אבל זה עניין אחד, אי אפשר לעצור באמצע. סיכום, האורגנוס, א', בדורנו חוכמת התורה הולכת מתמעטת מפני הרבה פלפונים והיום שסרק. דרך הלימוד האמיתי הוא ללמוד את כל השעס עם הפרשיו, בבקיאות רבה, בלי להעביר את הזמן פלפונים קושיות. ולא רק שעס, לכל חלקי התורה. מפרד ניגלה, חובה. למשל, ימי שישי תעשו לכם סדר, לרוץ למדרש. ככה קיבלנו, אנחנו ככה היינו עושים. כל השבוע עומדים גמרא, יש שיעור בוקר שעתיים ככה, זה דף גמרא, שתיים ככה, לא. זה לחמניה כאילו. שתיים, שלוש דפי גמרא וזהו. אבל צהריים, מרביצים. מיקי עושים 12, 12 וחצי יושבים ללמוד, לבושים לשבת עד שבת. ככה היינו עושים בחורים, ככה אבא הראה לנו, ככה אנחנו עשינו. עד כנסת שבת. ו... מדרש הפרשה, פעם ראשונה תעשו תנחומה, הוא קל, הוא מתוק. אחר כך מדרש רבה זה כמו גמרא, הוא יותר כבד, אבל גם היום זה כל קל. יש מבואר, כל קל. אבל לקנות, זה מעשיר את הדעת. אחר תעמוד בציבור, לא תתקע, אתה יכול לתפוס אנשים 700 איש לרתק אותם 3 שעות. ויש מה לתת, ברוך השם למה. מה לעשות, תדבר בעלך חצי שעה, וואו, תראה לשון בחוץ. ואתה תעשה גם זה, גם זה, גם זה, תדבר את השלוש שעות, מעסיק את המוח שלהם, ותפס אותה ומטיס אותם למעלה. אחרי תמיד חכם צריך להיות בלול במקרא, בלול במשנה, בלול בהכל. באמת אדם שעומד בצורה כזאת חובה להקיף כל חלקי התורה. כשאתה רואה מדרש יסוד, גם יש שם 5 חלקים, מקרא משנה גמרא, הלכה, זוהר, קבלה וחסידות. לפי הסדר של העולמות, של עשייה, יצירה, בריאה, צילות וצחצחות. חסידות העתיק.
אני גם זוכר שתורתו מתקיימת, גם זוכר שמשיג סוגות בתורה, לפחד אם זה נשמע, גם הקדוש ברוך הוא משתבח, מתפאר בו, גם זוכר שתורה שתהיה לו, שלומד תהיה לו למגן מעזר כנגד יצרה. ג' שאיפה שכל בן תורה ללמוד ולדעת כל התורה, שעשרה במה, ארבעה תורים. אמן. הלוואי, נזכה ככה. אנחנו כל זרן וזרן וזרן, שבטי בתורמי, כל ימי חיי, ניסוב, נבלבה, מנהלו נזוע. הסתובן לנו מחיס ודל מעדן. מה יש לקחת ממנו? שולחן ארוך, בבקיאות רבה, בלי שום רגש גאווה, כל בתכלית הענם והמחנה. כדי להגיע לזה, צריך ללמוד הרבה הרבה תורה, ופחות הרבה תניא. הנשק היחיד של השם ברא, שיש בכוח לעקור את הגאווה מהשורש. סיכנו השם, יאללה מספיק. אכבדנו עליכם היום, באמת לא התכוונתי. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.